מלא. אגף הרווחה הוא המקום שאליו מגיע מי שזקוק לסיוע מהרשויות, אבל בנתניה דווקא לנכים אין כתובת, ולא במובן המטאפורי, פיזית הם לא יכולים להיכנס. יש פה מדרגה שאני צריכה לעלות, אני הוזמנתי פה להשתלמות של הנכים במיוחד, ואני באה ואני רואה שפתאום אין, צלצלתי עד שבאו ירדו אנשים והכל, ואמרתי להם, אז רצו לעלות אותי, סליחה, אני לא... לא שק של אף אחד. השיפוע הוא לא תקני, נו. זה לא מקרה יחיד, חיה ושאר בעלי המוגבלויות נתקלים בבעיה הזאת על בסיס כמעט יומיומי. גובה המדרכות הוא בניגוד לחוק. פה יש לך למעלה מ-25 סנטימטר, ברור שנכה לא יכול לעלות את זה, לא עם האוטו, גם לא להוציא את המעלית, לא שום דבר. בישראל יש כ-6,000 מבני ציבור, יותר מ-1,000 מתוכם אינם מונגשים. הדיור הממשלתי טוען שהנגיש עד כה כ-350 מתוכם, ועם זאת, בדיקה שערכה נציבות שירות המדינה שהגיעה לידינו, חושפת שהנתון הזה לא מדויק. בניינים בקריית הממשלה בחיפה, מבנים של משרד הבריאות, משרד הרישוי ותחנות משטרה, אינם מותאמים לבעלי מוגבלויות, למרות שדווח שהם נגישים. משרד האוצר נשאר בעצם... כמעט 11 חודש, הם אמורים לסיים את ההנגשה עד נובמבר 2018. לאט לאט, לאט לאט. זו הייתה המציאות עד השבוע. בין 113 העמודים של הצעת התקציב שהגיש משרד האוצר, מסתתר שינוי בלוח הזמנים של חובת ההנגשה. בעלי המוגבלויות יצטרכו להמתין 3 שנים נוספות. פה אנחנו צריכים לעלות למעלה. יש מדרגות? מי יושיע אותנו? ההנחיה החדשה מתייחסת למבנה הממשלה בלבד, אבל בינתיים גם במבנים העירוניים לא תמיד החוק מתקיים. בית הספר הזה למשל ממוקם בשכונה חדשה שנבנתה לאחר החקיקה, כלומר היה אמור מראש להיות מתוכנן בצורה נגישה. תארי לך שיש ילדים נכים שבאים לבית ספר ונרשמים, הם לא יכולים להגיע לכל מקום, הם מרגישים את המגבלה ואת הנכות. בדיוק בעניין הזה שיגרו הערב כ-40 ארגונים חברתיים מכתב לשר האוצר משה כחלון, ובו הם מוכרים על מה שהם מכנים ניסיון לצמצם את הזכות לנגישות במכתף דרך חוק ההסדרים. עוד הם כותבים, התקדים המסוכן הזה שהממשלה מקדמת עלוי להביא לגל יוזמות שכל עניינן דחייה ומסמוס של חובות הנגישות. יבואו הרשויות המקומיות וגידו, אם הם קיבלו דחייה, שהם בעצמם במקביל מבקשים משר הפנים להקפיא את האכיפת נגישות, אז גם הם יקבלו דחייה, וזה יעורר תקדים שאנחנו לא יכולים לקבל. וגם בקרב הרגולטורים יש שיאמרו שהמהלך שנוי במחלוקת. המדינה באה ואומרת, אנחנו מבינים שאנחנו לא מסוגלים לעמוד בחוקים שלנו והולכים להמשיך להדיר אוכלוסייה שלמה. ממשרד האוצר מסרו בתגובה כי מנהל הדיור הממשלתי התריע בטרם חקיקת החוק כי היעד שנקבע בו אינו ריאלי. מנהל הדיור הממשלתי רואה חשיבות עליונה בהנגשת המבנים ופועל במלוא המשאבים כדי להשלים את התוכנית בתוך שנים אחדות. החיסכון היחיד למדינה נבע מצמצום החשיפה לתביעות משפטיות.